טוב, אחרי ששטפנו וניקנו את האורינג והוא יבש, קצת סיליקון גריז, לא צריך הרבה, מורחים כמו שצריך את האורינג ומלבישים אותו על טבעת החיצונית. אוקיי, עכשיו שימו לב להרכבה, יש לנו כאן 3 קפיצים של סגירת מעגל. אם הם לא עומדים מול הקפיצים שיש כאן, פשוט השעון לא ידלק, המחשב לא ידלק, לא תהיה סגירת מעגל. אז דבר ראשון זה המכסה הזה, שאני אנקה אותו קצת כי הידיים שלי היו מרוחות בסיליקון גריז, שזה לא כל כך מזיק, אבל בכל זאת, והוא נכנס כאן, ורואים ששלושת הקפיצים בחוץ. ואז סוללה, הפלוס למעלה, המינוס למטה, וחור מול חור, לא לוחצים, אנחנו ניתן לברגים ללחוץ את זה. אז אנחנו לוקחים את הברגים בצורה כזאת. לברגים יש מגרעת מיוחדת שנכנסת בול בתוך החור. אז בורג ראשון, אנחנו לא סוגרים אותו עד הסוף, ניתן למגרעת רק להיכנס, ואז נלך אל הבורג השני. בורג השני הוא כבר יושב בתוך המגרעת שלו. יש לוודאות סגירה מוחלטת של הבורג, אבל לא ללחוץ יותר מדי, לא לנעול את הבורג חזק חזק. גם כאן לא חזק חזק, והשעון עובד. אוקיי, בואו נבדוק את הכפתור. אני אעבור לממורי. כמובן שבגלל שהיפסתי אותו הוא נותן לי את ההיסטורי. לחיצה נוספת, לחיצה לוגבוק, לחיצה עובר, עובד. הכפתור שלא עבד זה הסלקט, זה מעביר אותי בין תחנות האינפורמציה של המחשב. זהו, תיקנו את הבעיה. אוקיי, צלילה האחרונה שלנו ב-18 לחודש, 7 מטר ו-30, 84 דקות. זהו, עובד. עכשיו נשאר לבדוק אותו במים. 99% שהוא אטום. אין שום בעיה, כולם יכולים להחליף סוללה כמו שאתם ראיתם. פשוט פותחים 2 ברגים. אפשר אפילו לא לפתוח את הרצועות, לי נוח יותר לפתוח את הרצועות. 2 ברגים, הוצאה, ניקוי הוצאת הסוללה, ניקוי הסיליקון גריז, ניקוי האורינג וחיבור הכל מחדש. תהנו.